החלק הראשון הוא יהיה כמו עכשיו, שאתם מקשיבים ולא כמו תלמידים, והחלק השני יהיה קצת כאילו אתם תלמידים ואיך אנחנו מתנהלים. אז החלק הראשון זה כמו שאתם עכשיו, וזה אחרי זה תנסו קצת אולי קצת לרחב, וזה טלפונים, נראה מה אנחנו עושים. אז החלק הראשון, אני רוצה לטעון פה איזושהי טענה, ובואו נראה את זה. יש לנו בהלכות בשולחן ערוך סימן רמ"ו בכוונה להגיד על רמ"ו, נקרא אותו בהמשך. יש מצווה על כל אדם ללמוד תורה. כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, בין עני, בין עשיר, בין שלם, בין גופו, בין בעל איסורים. כל בן אדם מצווה בלימוד תורה. בסימן רמ"ה לפני זה, זה הלכות מלמדים. זה ההלכות שלנו. חייב כל אדם ללמד לבנו ולהעמיד תלמידים. כל אדם. ככה כתוב, זה הכותרת שלו. כל אדם ללמד את בנו, להעמיד תלמידים, להעמיד תלמידים. בוא נראה. אני לא אתעסק עם להעמיד על ההמשך, אבל כל אדם חייב ללמד את בנו. מצוות עשה על האיש ללמד את בנו תורה, ואם לא לימדו אביו חייב ללמד לעצמו. למה יש את המשפט הזה, ואם לא לימדו אביו חייב ללמד לעצמו? הרי כל בן אדם מחויב ללמוד תורה. למה יש את המשפט הזה? בסעיף ו' כתוב שאם היה מנהג בעיר שלוקח מלמד תינוקות שכר, חייב ללמדו בשכר עד שיקרא תורה שבכתב כולה. מה שאני מבין פה זה שהאבא יש לו איזשהו גדר שיש לו סוף. האבא חייב ללמד את בנו תורה לאיזשהו גדר, ואם האבא לא עשה את זה, הבן מחויב לעשות את זה בעצמו. כן, לכן כתוב אם לא לימדו אביו חייב ללמדו. מהו הגדר הזה שהאבא חייב ללמד את בנו? ואם האבא לא לימד אותו, הוא חייב לבוא ולתפור אותו ולגמור איתו. אז אני חושב שהתשובה היא בכתובה בסעיף ו', שמה? שהוא חייב לבוא ולשלם שכר עד שיקרא תורה שבכתב כולה, אפילו אם אני מרוד. ואינו חייב ללמדו בשכר משנה וגמרא, ואני מילה זה לא אפשר. תדחיק על לשעת, אבל אם אפשר, למצווה להגמורת. אם יש לו יכולות, שילמד מעבר. אבל אם אין לו יכולות, יעשה את הכל כדי ללמד את הבן מה לעשות, לקרוא את כל התורה. מה זה לקרוא את כל התורה? הבאתי פה את התז. משמע בכלל זה גם נביאים וכתובים, ורש"י פירש דווקא אף ומש ולא נביאים וכתובים. יש פה מחלוקת, האם זה גם נביאים וכתובים או רק תורה. אני עשיתי מבצע לילדים שלי בגיל מאוד נמוך, לקרוא את כל התנ"ך. בלי להבין, בלי כלום, לקרוא את כל התנ"ך. הם גמרו, קיבלו כל מיני עניינים, וזה. אבל לראות איך אתה תופר את העניין הזה. כמו תהילים? כמו תהילים, בלי להבין כלום. אבל בשביל זה צריך לדעת איך לקרוא. וחלק מלדעת איך לקרוא זה לדעת לקרוא בטעמים. כי אם אתה לא יודע טעמים, אתה לא יודע אם זה מילל או מלרע, אתה לא יודע אם זה משרת או מפסיק. אז כשאני מלמד, אני את כל האנרגיות שלי לשם. שכל ילד ידע לקרוא נכון. את כל האנרגיות, לא משנה מה אני מלמד, זה בסוף, זה כלי שאם הוא רוכש אותו, אז יש לו אותו, והוא יכול עם זה אחרי זה לקיים את המצווה, ואני שואף להגיע לשם. זה ככה נקודה אחת. על גבי זה, יש לנו את המסכת שבת דף ק"ט, כולנו מכירים. אמר ריש לקיש משום רבי יהודה נשיאה, אין העולם מתקיים אלא בשביל אבל תינוקות של בית רבן. כן, ויש לנו פה גם את העניין שלנו בדין, אבל אני רוצה להתרכז בהבל. אני משתדל כמה שפחות לדבר בשיעור, כמה שיותר, שהתלמידים יוציאו הבל. יש לנו פה את המצווה שיקרא את כל התורה, זה מה שאני צריך לעשות. אני צריך להגיע למצב שהוא קורא. אני צריך להגיע למצב שכמה שיותר הוא מדבר, כמה שיותר הוא מוציא את ההבל. כמה שפחות אני אדבר יותר טוב. בסדר? זה המגמה. כן. אתה צריך להעביר את התורה. ללימוד תורה מה אתה צריך? שיקרא את כל התורה. אתה צריך את ההבל פיהם. נכון? תורה שבעל פה. יפה, בסדר, אתה תעשה את זה. אבל כמה שיותר, כתוב שמה שמקיים את העולם, זה מה שכתוב, זה ההבל פיהם. החובה שלך שמה הוא יעשה? יקרא. יבין לא יבין, בעזרת השם אם הוא יוציא הרבה הבל. אם הוא יקרא את כל התורה, אחרי זה ברוך השם, הבן שלי כיתה ה' סתם אני סתם כאילו זה, סיים את הש"ס, ברוך השם עם החבורה של הרב אייל. ברוך השם מגיע, זה מגיע. כי אתה הולך לפי מה שהקדוש ברוך הוא. עכשיו מה קורה? הרבה פעמים, זה מה שאני למדתי בהוראה, וזה מה שהיה לי בשנים הראשונות. אתה מצפה שהתלמידים יהיו כמו שעכשיו אתם יושבים, שאני אדבר 3/4 שעה וילמד אותם את רש"י, ילמד אותם את המשנה, ילמד אותם את הדברים. וילדים לא בנויים לזה. למה הם בנויים? הם בנויים לבוא ולקרוא. כולנו יודעים שכשהם קוראים, יש שקט, העסק דופק, האפס עובד. אתה מתחיל לדבר, אם אתה מדבר יותר מדי, מתחיל בלגן.
אם הם קוראים ואתה מדבר קצת, אתה מדויק לפי מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. זה עף, זה נהנים, זה כיף. זה פלא, כאילו, אתה מבין, ילדים בכיתה A עוזבים את המגרש, עוזבים את הבריכה. באים לתלמוד, ככה 4 ימים בשבוע, והם מחכים לך. אתה מגיע ישר, אתה משתננים. אז יש כל מיני כלים וכל מיני סיפורים. אבל קודם כל על המהות. כמה שיותר שהם ידברו. אני לא יודע עוד כמה, נרחיב עוד טיפה, אני ארחיב בזה עוד טיפה. לקח לי זמן עד שהבנתי את הדבר הזה. עשיתי כל מיני קורסים, לקח לי באיזשהו שלב, כשהייתי ככה מאוד מבוחבש בכל העניינים של התלמוד, של הלימוד, אז הלכתי לאיזה קורס כזה של הרב רן שריד, אימון ככה, לפתח חזון ככה, מה החזון שלך? ושם היה לי איזה חזון שאני עובד עליו, זה ללמד ילדים, ללמד לא רק ילדים, ללמד התרבו האנשים שכותבים ספר תורה בעצמם. יש מצווה תרי"ג, מצווה על כל בן אדם לכתוב ספר תורה לעצמו, ובשביל שילמדו גם לכתוב ספר תורה, אז צריך גם לדעת לקרוא בו. אז כשאני כאילו נפלתי לתובנה שזה המשימה שלי, להרבות את האנשים שמקיימים את המצווה הזאת, חשבתי איזה גיל נכון להתחיל את זה, אז אמרתי לעצמי ה' ו'. למה ה' ו' אני אלמד אותם? ז' ח' יתחילו מגילות, ואחרי זה יהיה אפשר להתחיל ספר תורה. מה שקרה, פתחתי איזה קורס, קראתי לו חבורת תרי"ג. מה שקרה זה כיתות ה' ו' זה קצת מאוחר מדי. למה? הם כבר 4 שנים, 5 שנים, לא לימדו אותם לקרוא עם טעמים, ולא לימדו אותם להחזיק את העיפרון כמו שמחזיקים את הפולמוס. עכשיו לבוא ולשנות מישהו שהוא גדל, עקום, אתה מתחיל לדבר איתו על טעמים, ועל מילל, ועל מלרע, ועל... הם לא בודדים, רק מי שהיה ברבא כזה, בכל הכוח, הצליח להבין. באחיזה מאוד קשה לשנות את האחיזה, ואם אתה לא מחזיק נכון, בכתיבת סתם אתה חייב שיהיה לך אחיזה של תלת מימד, כי אתה צריך שיהיה לך אפשרות גם לסובב את הקולמוס, כדי שיהיה לך, אתה לא, כולם רגילים לכתוב דו מימד. בקיצור, משם הבנתי שאני צריך ללכת לאלף ב', ומאז אני באלף ב', ורואי ברכה, יש לי הרבה תלמידים, רוב הכיתה בכיתה ב', יכולים לקרוא עם טעמים. ונהנים מזה ושמחים, אז הם כותבים, הם מחזיקים נכון את העיפרון. בהמשך יוכלו לכתוב. בסדר? אני לא מלמד עכשיו את הכתיבה, זה בהמשך, אין עניין גם עכשיו להיכנס לזה. אבל מההתחלה אני, כאילו שיהיו היד שלו, היד מתחת, שלו יגמר אחד יור, כל הכיוון הזה. ואתה רואה שזה מדויק, הקדוש ברוך הוא ציווה, זה הציווי שידעו לקרוא. אז זה ככה עוד תוספת. אתמול יצא לי, מה? כולם חברים פולמוסים אז אמרתי שעכשיו לא, זה לא בזה, אבל כולם מחזיקים את העיפרון עם 3 אצבעות, עם היד ככה, כולם, תמיד יש זה כאלה שיותר מאבקים וזה, אבל המסה המרכזית. מה הם כותבים עכשיו? מה הם כותבים? כל יום הם כותבים תאריך, כותבים את האלף ב', כותבים שאלות, כל מיני דברים. לא קשור לכתיבת סתם. זה בבית ספר, אני מערבב פה גם זה, עכשיו ניכנס לעניינים של לימוד קריאה. אתמול אני, באמת זה יצא בטעות, אתמול למדתי את דברי הימים, אמרתי נחפש איזה קטע, בלי הרבה שם השם שנוכל שאחרי זה הדף לא יגיע, יצא הקטע הזה, ואז היום שבאתי להדפיס את זה, אמרתי בואו נדגיש את פסוק ז'. אחד הדברים שהכי שיגעו אותי, בהתחלה כשהייתי, אתה נכנס לכיתה ולא שמים עליך, ואתה לא שמים כיתה מפורקת, אז שאלתי את עצמי רק, מה אני יכול, כאילו, מה הם מקבלים ממני? מה אני יכול, כאילו, מצד אחד מה הם מרוויחים ממני, מה הם מפסידים ממני? זאת אומרת, אם הייתי נותן להם את ארוחת בוקר, אז כאילו, היה להם איזה, מה אני מגיע לכיתה, הם לא שמים עליי. עכשיו, עונשים הם גם, הכל כאילו, מה אני יכול לתת ומה אני יכול להרוויח? באיזשהו שלב התחלתי עם שוקולד צ'יפס, אבל זה נחמד וכל זה, אבל זה בסוף לא תופס. הדבר המרכזי שאנחנו יכולים לתת לילד, זה דיבורים טובים. זה סיפוק, פרגונים, זה הדבר מספר 1. בסדר? אז בשיעור ילד מקבל ים של פרגונים, אתה נותן לו מלא אפשרויות, גם הילדים הכי חלשים, אתה יכול לתת להם עוד רגע, אני אראה לכם קצת, כאילו גם הילד הכי חלש, אני אביא אותו לזה שהוא יקבל פרגונים, וילדים רחפניים הם יחטפו גם כאילו, ילדים גם יודעים כאילו, יהיה להם פדיחות, מישהו ירחף ואני אתן לו, תשמע, עוד מעט אני אתן לך הוא ירחף, אז יהיה לו קצת פדיחה, אני לא מפחד מזה,
והילדים לא נרתעים. זה כיף להם המשחק הזה, וזה גם אמיתי. ילד שמרחב קצת, נותנים לו איזה הרעש, או קוראים בשם שלו והוא לא יודע מה המילה הבאה. לא יודע. בתלמוד אחרי צהריים תמיד, לפעמים עכשיו בדיוק נגמר לי איזה יומיים שכחתי לקנות, תמיד יש לי ביסלי, מי שאומר תשובה נכונה אז הוא מקבל את הפרגון, וגם איזה ביסלי רק אחד קטן זה סתם שמה זה, פחות עם ה... זה אותו עיקרון של שוקולד צ'יפס, תמיד עדיף שיהיה גם איזה מילה וגם עוד איזה משהו ממשי. אמרתי בוא ננסה ככה קצת, ניכנס קצת כאילו ללמידה, עכשיו איך אני... עוד בלי להסביר אפילו. טוב, אני קצת... יש לי קצת איזה כפירה בזה שכולם באים ואומרים אתה חייב לבוא ולהכין את השיעור. מכירים? לא יכול להיות שאתה לא תכין את השיעור. אז אני משתדל להכין, רוב הפעמים לא מכין, ברוך השם. בוא נגיד ככה, בשנה הראשונה הכנתי את השיעורים במשך שעות, הייתי מגיע עם דפים, לא הייתי מצליח ללמד כלום. היום אני לא מגיע, כמעט לא מכין כלום, וזה הולך חלק. כי בשביל לבוא וללמד איך לקרוא, בשביל ללמד כל מיני דברים הכי פשוטים, אתה לא צריך כמעט להכין. כן? אז לא, אני לא אומר לא להכין. אני לא יודע, אני מלמד איזה 6-7 שעות, אני לא יודע איפה אנשים מכניסים את הלהכין, את כל הלהכין הזה. 6-7 שעות, אחרי צהריים אני מלמד עוד שעתיים. ברוך השם, העסק דופק, יכול להיות אני גם כיתה א' ב', אני לא מלמד כל מיני זה, אני מלמד דברים פשוטים, אבל גם בצהריים אני לומד כיתה ה'. אבל כשיש איזה עיקרון שאתה הולך איתו וזה, העסק דופק יפה, בלי הרבה הכנה, אני לא נגד להכין. אבל אני לא חושב שבזה תלוי העיקר. אם אתה מכוון נכון, כמו שאמרתי פה, אז אני רואה בזה ברכה, גם בלי הרבה הכנות. בואו ננסה קצת, אני לא יודע כמה הזמנים עד שהרב יהיה. מי מתנדב לבוא וללמד אותנו את פסוק א' בצורה כזאת? אני אתן את הדוגמה. וילך ירחבעם שכמה אתם אחריי. תשכם, באו כל ישראל להמליך אותו. מי עושה את פסוק ב' בבקשה? תן לי אותו, מי פה? אני לא רוצה ככה, לא יודע, זה תן אותו בבקשה, נו הרב גלבוע. נו קדימה, תן. ויהי, עצור רגע, מה המילה הבאה? יופי, ממשיך תמשיך. לשמוע, ירבעם בן נבט. תן והוא במצרים, רק רגע, פה הערה קטנה, שמתם לב שהוא בכשמו הוא עצר. זה לא צריך לעצור פה, זה טעם משרת, לא מפסיק. זה קדמה, זה לא פשטה, מה ההבדל? הם נראים אותו דבר. אני חייב ללמד את זה. כשמוע זה קדמה, זה לא פשטה, פשטה זה טעם מפסיק בנבט. הרבה מתבלבלים בזה. בסדר, אז זו הזדמנות ככה לדבר על זה. כשמוע היה ירבעם בן נבט, והוא במצרים יש. אם פשטה רוצים שהיא תהיה במילל, אז שמים שתי פשטה. לפעמים אתם רואים פעמיים את הטעם הזה. אז זה בגלל שזה פשטה, זה טעם מפסיק, אבל רוצים שהוא יהיה מילל. אצל הספרדים קוראים לזה טרק אלבין. זה פשטה, זה תמיד מילרע. אם רוצים שפשטה יהיה מילל, אז שמים שתיים, כי אם אתה תשים אותו רק לבד, אז זה לא יהיה מפסיק, אלא פשטה תמיד מופיע בסוף המילה. הוא תמיד מופיע בסוף המילה. ואם הוא רוצה שיהיה מילל, אז יהיה שתיים. בסדר, יאללה, תמשיך. אשר ברח, עצור רגע, מה המילה הבאה? יופי, עוד מעט נאתגר אתכם קצת יותר. תן לי עוד 2 דקות. יאללה, כן, מי פנה שלמה המלך. מי פנה שלמה המלך. זה במצרים, זה שזה. היה שוב ירבעם. עכשיו אתם כבר ברמה קצת גבוהה, אנחנו נעשה את זה. שימו לב, אתם תגידו בצורה כזאת, מה מילל, מה מילרע, שימו לב. בפסוק ג' מילרע, מילרע. וישלחו זה מילרע, נכון? אז לקרוא את זה, לא לקרוא את המילים. להגיד אם זה מילל, תגידו מילל, אם זה מילרע, מילרע. מילרע, מילרע. מילרע, מילרע, מילרע. מילרע. מילרע, מילרע. מי רוצה לנסות את פסוק ד' באופן הבא? כמו שאמרנו עכשיו, יש פה מישהו מתנדב או שזה קשוח לכם? אני תלמידים שלי בכיתה עושים את זה, אבל יש פה מתנדב. כן, תן, בבקשה. מילל, מילרע, מילל. מילל, מילרע, מילל. מילרע, עצור בבקשה, רק תגיד לי מה המילה הבאה, הרב אמיר. יפה מאוד, תן. רגע, זה טעם משרת. זו תלישה קטנה,
אם זה לכיוון השני זה מפסיק, פה אתה לא עוצר. אתה יודע מה ההבדל בין תלישה קטנה לגדולה? תלישה קטנה הוא המקל הוא לצד ימין, תלישה גדולה לצד שמאל הוא מפסיק. זה תמשיך. קטנה ימינה, גדולה שמאלה. טוב, יש לי איזה סימנים וזה, אבל כן, יאללה. עד שהרב יגיד לנו, יאללה, תמשיך. מלרע מלרע, עצור, תגידי מה מילה הבאה. יפה מאוד, כן, תן. רגע, זה מלרגע. יאללה, גמרנו, רבו ישראל. בעזרת השם שיהיה לכם ברכה והצלחה. עשו והצליחו.